מה קורה חברים, ומה שלומכם? ברוכים הבאים לסרטון חדש. חברים יקרים, היום פתיחת תיבות מדהימה, דליקטקסט, בז'אנגלר, שרק נצחק ושרק טוב, אמן. אז חברים יקרים, שלום לכם, אנחנו כאן בסרטון פתיחת תיבות אדיר. אני רוצה לעדכן אתכם. א', מצטער רגע, זה לא, אני קודם כל אגיד לכם דברים חדשים שהעסקתי. אז כמו שאתם רואים, העסקתי את הסאפי קרמנון, הזיקית המרגלת בעברית פשוטה. העסקתי אותה ממש אחרי שהפסקתי לצלם פתיחת תיבות אחרת, הקודמת, אם ראיתם, ממליץ לכם לראות. אז קיבלתי אותה, שזה מטורף, לג'נדרי, והיום חברים קיבלתי תיבה, אי אפשר לראות את זה, אבל מהתיבה הירוקה הזאת, שאפשר לעשות משימות. עכשיו יפורה, כי היום, בעזרת השם, בלי נדר זה יעשה לי, כי אין משימות, אבל התיבה שלי מקבלת משימות, קיבלתי את האנגרי רם, שזה מטורף, ברוך השם, שמחתי שקיבלתי אותו, אחלה. עכשיו אנחנו נעשה פתיחת תיבות קצרה כזאת, אבל מטורפת. כמו שאתם רואים, אגב, ניצחתי בשתי אתגרים היום, שזה נהדר, פתחתי את התיבה, לא צילמתי, אבל פתחתי אותה, אך הדברים יצא, חברים יקרים. אני ניצחתי, ברוך השם ניצחתי, באתגר 2-2, אבל מה זה 2-2? שאתה עם עוד מישהו, אפשר גם מחברים שלך, או מישהו מהקלן שלך, ומה מטורף? שזה בלי שוער. זה האתגר, בלי שוער, ברוך השם, עשיתי 20 ניצחונות, אם אני לא טועה, כן, 20 ניצחונות, והעסקתי, זה הקלן שלי, ממליץ לכם. אגב, ומחר בעזרת השם בלי נדר, הולך לצאת אולי עוד פתיחת תיבות, התיבה של הקלן, יום שני ברוך השם, היום יום ראשון, מחר שני, אז בעזרת השם בלי נדר יהיה מחר את זה, אני מקווה. הקלן שלי ברוך השם כבר הגענו ל-17, זה מטורף. אז קודם כל אנחנו נתחיל בתיבה הזאתי, שזה סרטון, ובינתיים בתיבה להתחלה, 0.207% לג'נדרי. אני כבר חוזר אליכם עם הפתיחה. טוב חברים, יש פה תקלה קטנה, אז אני כבר חוזר אליכם. חברים, חזרתי, אני מתנצל, הייתה טעות במשחק, שזה לא נתן לי לפתוח את התיבה, אני לא יודע, אבל חברים יקרים, מוכנים? התיבה אפיק איבנט צ'סט, או בעברית פשוטה, תיבה אפיק מדהימה אני חושב, כמדהימה, האירוע, כאילו אירועים, 20 פרו יענה ררים, 3 סופרסטאר יענה אפיקים, ו-3,889% לג'נדרי, יאללה, בוא נפתח. שבח ליל, קיבלנו גם אימות, מקווה שיצא לג'נדרי, בוא נעשה סקרין שוט, אני מקווה שיצא לג'נדרי, בעזרת השם בלי נדר, אם לא נורא, אבל בואו נפתח אותה, זה 152, אוקיי, רגע, בואו נראה, קיבלנו אג'נדק, איך קוראים לזה? נו, עכבר ופיני, מה זה של הבאוננג, וזה שמביא זה. אז הנה, בוא נראה מה קיבלנו. שתי אג'נדק, 169 פינים, מהבאוננג, 11 עכבר, 20% זה האנרגיה שמביא את האליקסר נראה לי. הטיפות הירוקות לשים משחק, 167 קיבלנו אלפקה ועוד אחד חסרי הבלות. אז זה סרטון, מקווה שנהנתם, ועזרה שבלי נדל נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.